bulls rush in, but I can't help falling in love. מההתחלה. מלכה, אני מאחלת לך הרבה בריאות, ושזה מה שעברת, שזה הכל היה מעבר, ועכשיו שתהי תמיד בריאה, ושיהיה לך אושר עם אושר. מאחלת לך יפה. מזל טוב גיסתי היקרה, הרבה שמחה, בריאות ואושר ונחת מכולם. Take my whole life to, for I can't help falling in love with. מזל טוב. ליום. ולגדר. שבעים. אוהבים? פתח. מאוד. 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 אוהבים. מזל טובים אוש. אמא, מקווים שאת נהנית ביום המיוחד הזה. רצינו לאחל לך מזל טוב בשפע. את אמא מקסימה, שלווה, טובה ומעניקה. מפנקת אותנו בכל פעם שאנחנו באים, נותנת הרגשה הכי ביתית ונוחה שאפשר. את מקשיבה, מכילה, לא שופטת, נותנת עצות טובות ודואגת לכולנו המון. תודה מיוחדת ממני על שנתתי להרגיש מהרגע הראשון חלק חשוב מהמשפחה. אהבה גדולה וחום, מרגישה כאילו הייתי איתכם כל החיים. מאחלים לך הסרת דאגות מליבך, רוגע, בריאות מצוינת וחדשות טובות בכל פעם. המון מפגשים חברתיים ומשפחתיים, רווחה כלכלית וכל הדברים הקטנים שעושים רק טוב. מזל טוב. מזל טוב. לגיסתי האהובה, לדעתנו היקרה, שזוכרת את ימי הולדתנו כל שנה. מזל טוב! אוהבים המון, אתה תוציא! אמא היקרה שלי, מזל טוב ליום הולדת ה-70, מאחלת לך אושר, בריאות, אהבה, נחת, הצלחה, ושכל מה שאת מבקשת לעצמך יתגשם. ואני אוהבת אותך מאוד, ותודה על הכל, תודה על כל השנים, על התמיכה, ההקשבה, האהבה, החיבוק, מאז ועד היום. Maybe the love that cannot hope to last may come to me from shadows of the past that I remember till the day.
למלי היקרה שלי, אני מאחל לך הרבה שנים יפות, בריאות, עושר והמשך חיים טובים. לנו ולכל בני המשפחה. עד 120, מזל טוב מבעלך האוהב. לתמיד! She goes, I've got to be, the meaning of my life is she.